עכשיו אנחנו לפרק נרחב בעקבות הסדרה סלח פה זה ארץ ישראל שעלתה אתמול ברשת 13. בוקס בבטן זה הביטוי שנשמע היום הכי הרבה ביחס למסמך המטלטל הזה שהביא דוד דרי על ההיסטוריה של עליית יהודי צפון אפריקה והרחקתם לאזורי עיירות הפיתוח והיחס, היחס הבלתי נסבל של הנהגת המדינה דאז כלפי העלייה הזאת. דוקטור רני זובידה, שלום לך, לילה טוב. לילה טוב. באיזה תחושות אתה יוצא אחרי הסדרה הזו, שהיא כמובן תוצר של הסרט? תשמע, לא נעים להגיד, אני אומר את זה. מבחינתי זה לא חידוש. אני ישבתי בארכיונים האלה, קראתי, הבטן נקרעת לי כבר מהיום הראשון שראיתי את המסמכים. מה שאני יוצא מזה, ואני אומר לך את האמת, התחושה שלי היא סוף סוף. סוף סוף, תראו מדינת ישראל, הנה אני אראות מול העיניים שלכם, עכשיו בואו ותעשו חשבון נפש. אני, אבל מה קורה לציבור? כי אתה יודע, אנחנו שומעים היום הרבה אנשים שחיו את האפליה וראו אותה מתרחשת מול העיניים. בכל זאת, מוצאים את עצמם מזועזעים באופן שבו אנחנו מקבלים את הדבר הזה מול הפרצוף. כי זה לא נתפס. זה אנשים שבאו ולקחה אותם מדינת ישראל, מדינת היהודים להזכירך, של כל היהודים בכל העולם. הביאה אותם לפה, חלקם בסלקציה אפריורית, בתוך מדינות המוצא. שבאו סוכני עלייה ואמרו, זה לא יעלה, זאת סקנה מדי, זה נכה, זה יש לו תסמונת דאון. ככה הם עשו, והם הסכימו. ועבורם ירושלים היה משהו נשגב בשמיים. ופתאום כשהם הגיעו לפה, מי מתייחס אליהם בצורה כל כך רשעית, נבזית, גזענית? אותם יהודים. והאנשים האלה, מה אומרים לעצמם במשך שנים על שנים? זה מדינה חדשה, זה קורה. חיתולים, לכולם הירה. ופתאום, אתה מבין, תראה את החוצפה ואת העוז של האנשים האלו. הכל מתועד בפרוטוקולים, הכל כתוב. הם מדברים על האחים והאחיות שלהם כתת אדם. ויש את חשבון הנפש שעושה גם הדור השני והשלישי, שאומר, אנחנו לא האמנו לאמא ואבא על הסיפורים האלה, ולסבתא וסבא על הסיפורים האלה, וגם במידה מסוימת תמיד גם באנו איתם בחשבון, מה הלכתם לגור כל כך רחוק שם בסוף העולם כל הזמן? ואז מה הם שומעים? שלקחו אותם במסעית, והם לא הסכימו לרדת. הם סרבו, הם רצו ירושלים. קח אותנו לעיר הקודש, זה מה שהבטחתם לנו. ומה אומר לו הבחור? תהפוך את המסעית, שפוך אותם. לא בעלייה, כן. כאילו הם משפע. אתה מבין? זה עוד אדם שזכה בפרס ישראל, אדם שהיה מקובל כל הציבור, אומר, שפוך אותם, אין כזה דבר. ואם יהיה בעיות, תסדר. ועוד מה הם עשו? הם הסיתו עולים יותר ותיקים על מנת שיעשו או יספרו שקרים, ילקו את הכזבים לעולים חדשים, מה בתמורה לאוכל והבטחות לדיור. תבין מה הם עשו לאנשים האלו, זה היה כמו ניסוי בבני אדם. אוקיי, אני רוצה שתישאר איתנו, אנחנו רוצים לשוחח עכשיו עם חבר הכנסת יורם מרציאנו, ועוד מעט נדבר איתך על המחאה, על מה שקורה מבחינת שינוי שמות הרחובות שקוראים על אותם אנשים שהתבטאו בגזענות. שלום לחבר הכנסת לשעבר יורם מרציאנו. שלום, ערב טוב. יורם, אתה כותב שעתיים מפלגת העבודה גמרת אחרי מה שראית בסדרה הזו, אבל אתה הרי יודע שסיפור האפליה וסיפור הקליטה של העולים סופר לא פעם, אז מה טלטל אותך במיוחד הפעם? אני אגיד לך, משום שעד עכשיו זה היו שמועות, אתמול ראיתי עובדות, ואני כבחור צעיר שגדל בלוד, עיר ימנית, ליקודניקית, התמודדתי פה לא אחת עם חברים רבים במריבות שאין דבר כזה, לא הייתה אפליה, אני לא יודע על מה אתם מדברים. ואתמול בערב זה הגיע לי לפנים, ראיתי מנהיגים, את יוסף טל, את לובה אליאב, עדויות של להעיף אותם מהמצאית, התנהגו אליהם כמו אל בהמות, גם לבהמות לא מתנהגים ככה. וראיתי איך עבדו על אנשים שהבטיחו להם, תפתחו את הדלת בירוחם, תראו את הים. איך אומרים החבר'ה, הסתלבטו עליהם. כן. לקחו שם העלייה האמיתית, של ציונים אמיתיים, של אנשים שהגיעו לכאן רק מתוך אהבה, ופשוט התעללו בהם, איימו עליהם, הקימו יחידת מודיעין של מי שלא יסכים להתפנות, ייקחו ממנו את האוכל שלו, יפגעו ויקחו לו את הילדים. אבל אתה אומר על כל הדברים האלה, על כל הדברים האלה, יורם מרציאנו, צריך לבוא חשבון עם מפלגת העבודה של הימים האלה, עד כדי הפסקת החברות במפלגת העבודה, כמו שאתה עושה היום? אני רוצה לומר לך שאני לא בטוח שבמפלגת העבודה, גם אני חוויתי את זה לא אחת,
גם קיים, אתה יודע, למרות שאבי גבאי ואמיר פרץ ופועד הם שלושה ראשי מפלגה מזרחיים שנבחרו במפלגת העבודה, אבל כן, אני רוצה לעשות חשבון היסטורי, אני רוצה לעשות את החשבון הזה עם אנשי מפלגת העבודה דאז, כדי לבוא לחבר'ה שלי בלוד ולומר, אתם צדקתם, אני טעיתי, אני מתנצל בפניכם. אני חושב שמה שקרה שם, זה פשוט כן, זה טלטל אותי. לראות כאלה עדויות, לקרוא להם פרימיטיביים, לבוא ולהגיד שהעלייה הזאת היא טובה, תיישבו אותם שם, ברמת אביב הם לא יכולים להיות, כי אחינו האשכנזים, אני לא מבין, הרי כל הזמן אני הכחשתי את העובדה שהייתה אפליה במדינת ישראל, כי ככה לא חינכו אותי בבית, כי ככה הראו לי דברים אחרים של אהבת הארץ, ככה רציתי לגדול, כן. וככה גדלתי, וככה התפתחתי, ועבדתי ליד מנהיגים, וכן, אני אומר לך, גם כשאמיר פרץ נבחר ב-2006 להיות יושב ראש מפלגת העבודה, באותו לילה שמעון פרץ שהתמודד מולו, עזב, למה? כי נבחר נער צעיר משדרות שהגיע עולה חדש ממרוקו לשדרות, אולי גם זה בעצם מחבר מחבר אותי לאותם ימים של מה שקרה בתקופת העלייה. אני אומר לך, כן, אני עושה חשבון עם מפלגת העבודה, וטוב אם מפלגת העבודה תעשה את החשבון הזה גם כן, ונקום כולנו ונגיד, בוא נעשה את החשבון כדי להחזיר הדור השלישי את כבודם של ההורים שלנו. הדברים ברורים. יורם מרציאנו, תודה רבה לך. תודה רבה לך. אני, יש טעם לחשבון הפוליטי הזה? אני לא יודע אם במקום של יורם מרציאנו יש טעם, אבל יש טעם לחשבון הפוליטי. אתה עושה בזה המון, אתה פותח את העניין הזה. הגיע הזמן שיפתחו את הארכיונים, חלס. יש ילדים חטופים, ילדי תימן, המזרח והבלקן. אתה אומר, קודם כל ספרו, תנו לנו אפשרות לספר את הסיפור כמו שהוא. הכל אבל, הכל. טוב, אז בוא נלך עכשיו על מה שכן קורה ברשת, וזאת מחאה גדולה נגד שמות הרחובות של אותם מנהיגים של אותה עת, שאת הציטוטים הקשים שלהם נגד העולים מצפון אפריקה ראינו. לא קשים, זה גזענים מתחתית הבאר האנושית. ככה אתה קורא לזה. אתה רוצה, אני אקריא לך. כן. אומר בן אדם, זוהי עליית גזע שלא ידענו עדיין כמוהו בארץ. לפנינו עם שהפרימיטיביות שלו היא סי, דרגת השכלתם גוברת בבורות מוחלטת, וחמור עוד יותר, חוסר הכישרון לקלוט כל דבר רוחני, הוא אומר על המרוקאים. אומר אותו אדם, בדרך כלל הם עולים רק במשהו על הדרגה הכללית שהתושבים הערבים, הקושים והברברים שבמקומותיהם, על כל פנים הם נחותים מערבי ארץ ישראל. ואריה גלבלום, עיתונאי הארץ, שיש רחוב שקרוי על שמו בתל אביב, ויש עכשיו מחאה מאוד גדולה, פשוט להסיר את שמו משם רחוב. שילדי גזזת, הקרנות מוות דאג להם. יש לך את יוסף טלה, מיישב הלאומי. עכשיו, תחשוב על זה, כל עיר, שכונת יוספטל, שכונה שהיא ממש עזובה. אתה מדבר עם יליד בית החולים יוספטל באילת, כן. ועכשיו, תסתכל, זה מה שאנשים עושים. אני חושב שזה, באנגלית יש לזה מושג, זה נקרא reclaiming. אנשים לוקחים חזקה על השטח שוב פעם. די, נמאס. זה חלק מאותו סיפור שדיברנו עליו על ההורים. לא יכול להיות שהשם של הרחוב הזה יתנוסס בתל אביב. ועוד אני יכול להקריא לך מה כתבו על זה בעיריית תל אביב, בוועדה לבחירת השמות. שקרים מוחלטים. הוא חזר והוא תיקן, הוא לא עשה כלום. האיש היה גזען, האיש נשאר גזען. הוא לדיראון עולם ייזכר בתור אחד העיתונאים הנחותים ביותר במדינת ישראל. וזו הפנייה של עורכת הדין קרן פסח לעיריית תל אביב בעניין הזה, בעניין הרחוב שקרוי על שמו של יוסר. אתה רואה באמת אבל את הדברים האלה מתרחשים, אני, עם המחאה הזאת תדבר? תשמע, אני היום בבוקר העליתי תמונה אחת בפייסבוק. זה סמלי, אבל זה חשוב, צריך לומר. קיבלתי הצפה של שמות, אנשים התחילו לשלוח לי, אמרתי להם, חבר'ה, מה קורה פה שלא? אמרו, זה מרי אזרחי. אנחנו לא מוכנים לגור במדינה שבה שמות של האנשים האלה מתנוססים. אני מקווה שזה סנונית שתבשר על בוא הסתיו מבחינתנו האביב. אני מקווה שדברים יתחילו להתנקות. מגיע לנו לחיות במקום שבו אנחנו יודעים בדיוק מה קרה להורינו ולאן העתיד שלנו הולך. דוקטור רני זובידה, תודה רבה לך שבאת אלינו הלילה. תודה.